שלום עליכם, פרשת השבוע, פרשת ראה, ראש חודש אלול, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. ככה נפתחת את הפרשה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. בפרשת השבוע משה רבנו מונה 55 מצוות. ככה כמות נכבדה ומשמעותית, ודומה שבפסוק הראשון של הפרשה, משה רבנו מנסח לנו כלל, אל המצוות שיגיעו לאחר מכן. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אני ככה רוצה לצעוד בעקבותיו של רבי נחמן, רבינתן מברסלב, רבי נחמן, ולקחת פה שני מילים ולראות ככה מה אנחנו יכולים ללמוד מהם. ראה אנוכי נותן, לפניכם. אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, הברכה והקללה נעשה אצל האדם כפי הכלי שיש לו. כי לפני הקדוש ברוך הוא יוצא אור פשוט, היינו אותיות פשוטים. ולפי האדם כן נעשה הצירוף. ברכה וקללה לפניכם. ראי אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה. זה בידיים שלנו. עכשיו יינתנו הרבה הרבה מצוות, אבל בידיים שלנו... האם הם יהיו לסם החיים או לסם המוות? האם יהיו לברכה או לקללה? שימו, שנשים לב, הברכה והקללה בידיים שלנו, ושנשים לב לדבר הזה. ודבר שני, המילה היום. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. מה זה היום? הרי הם ניתנו מזמן. אומר רבי נחמן, זה כלל גדול בעבודת השם, שלא ישים לנגד עיניו, כי אם אותו היום. דהיינו, לאדם ניתן את היכולת להתחיל מחדש בכל יום, מחדש. כי הזמן האמיתי שבו אנחנו פועלים הוא ההווה. יש את העבר שיכול לטרוד את מנוחתנו, יש את העתיד שיכול להעמיס עלינו, מי אמר שאני אצליח. ואומר לנו רבי נחמן, בעקבות המילה היום, זה כלל גדול בעבודת השם. היום. לא לברוח מהיום, אלא לבחור בו. אם יש איזה הרים גדולים שעומדים לנגד עינינו, צריך לפורר אותם לפירורים קטנים ולהתרכז בהיום. ומעידים על רבי נחמן בשבחי מוהר"ן, ורק על ידי עצה זו נשא עליו עול העבודה. מה העצה? היינו שבכל יום היה חושב בדעתו שאין לו רק היום הזה. מלמד אותנו אז רבי נחמן לא לשוט במחשבה, לא לאתמול ולא למחר, אלא ראה אנוכי נותן לפניכם, זה בידיים שלנו היום. להיות מרוכזים בעבודה שמונחת לפתחנו, ובעזרת השם, ככה יהיה לנו חודש אלול מבורך וטוב, שנרמז אגב גם כן, ככה, בספרות המוסר מובא, ראה, ראה אלול הגיע. אז uh, בעזרת השם, שיהיה לנו אלול של ראייה ולראות טוב, שבת שלום ואורכת, חודש טוב.